שלום. בסרטון הזה אנחנו ננסה להראות לכם איך לעשות טווח תנועה פסיבי לחתולים. חתולים יכול להיות קצת מאתגר לפעמים כי הם נורא בלחץ ונורא חשדניים בניגוד לכלבים שמתמסרים, אבל יש חתולים שניתן לעשות להם והם ישתפו עם זה פעולה אפילו. לפעמים מה שצריך זה קצת ליטופים, קצת אוכל, והם ישתפו איתנו פעולה וייתנו לנו לעזור להם. אוקיי? ומה שאני רוצה להראות לכם עכשיו זה איך עושים טווח תנועה לרגל קדמית. ברגל קדמית יש לנו בעצם 4 מפרקים. יש לנו מפרק האצבעות, מפרק פרק כף היד, מרפק והכתף. העקרונות שמנחים אותי בטווח תנועה פסיבי הם קודם כל לא לעשות נזק, לתת להם לעשות להם את התנועות לאט לאט, ותמיד לקבע את המפרק שעליו אני רוצה לעבוד. אנחנו נתחיל עם מפרק של האצבעות. אנחנו נדמה דריכה וקיפול. דריכה וקיפול. כל מפרק אנחנו נעשה בין 10 ל-15 חזרות לכל כיוון, פעמיים ביום, בתקווה שאנחנו נצליח לעשות את זה. המפרק הבא שאנחנו נראה זה המפרק של פרק כף היד. אוקיי? פרק כף היד אנחנו נתפוס מלמעלה ומלמטה, מעליו ומתחתיו, ובעצם נקפל ונמתח את המפרק. המפרק הבא שאנחנו נעבור זה על המרפק. כן, אנחנו נחזיק בצ'כי ובאמה, ובעצם ניישר ונקפל את המפרק. הקיפול, הבאת הרגל לכתף, והאישור יתבצע בצורה כזאת. השתדלו לאחוז מעל ומתחת למפרק, על מנת לקבע באמת. מפרק הכתף, אנחנו נעשה את אותו דבר. נקפל את המפרק וניישר אותו. אני תופס בצ'כי, מיישר את הרגל קדימה, ומקפל אותה אחורה. מיישר ומקפל. מיישר ומקפל. שימו לב שאני אומנם מחזיק במרפק, אבל הפעולה מבוצעת מהכתף שנמצאת כאן. כל מפרק אנחנו עושים בין 10 ל-15 חזרות, פעמיים ביום. מקווה שהצלחתם להבין. חתולים זה קצת יותר קשה. ניפגש בסרטון הבא.